אתם מצפים אלינו לתצוגה האקסטרווגנטית הידועה בכינוי התחרות ההטבעות לטל ושוהם רוזנבלום תונה כזדמנות אחת ויחידה להרשים את צוות השופטים רם המעלה עם הטבעה מעוררת חושים נמסר לי כרגע כי טל יהיה הראשון שיצא לדרך עם הטבעה כפולה לדבריו בואו ונצפה כן, החלק הראשון מבוצע לתפארת אך האם הוא יצליח להשלים גם את ההטבעה לבת המורכבות הזו? הוא מנסה? הוא מצליח! לשוהם לא נותר מקום לטעויות והוא יאמר על הטבעה משותפת הנה הוא מורם על ידי אחותו בקואופרטיב מעורר להשתאות ועושה את זה! ציון מושלם לבני הדודים רוזנבלום!